הסטרה, אבל קליפות היה רק לשבר העצבות ולזכות לשמחה. לה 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 לה. מבין? אז מי זה הדוד המלך? תאמינו לי, מדוד ברחס פה כולם מוטפים לצחוק. הארי הקדוש, הארי הקדוש, הארי הקדוש אמר לתלמידים שלו פעם אחת, אמר להם אני יכול להביא את המשיח עכשיו ככה. אמרו לו תביא. אמר להם אתם לא תעמדו. אמר להם אתם מבטיחים לי לא לצחוק? כן. בצפת אחי יקר. הם עמדו ככה, פתאום נכנסים אחי יקר שבעת הרועים.